שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נדגים כיצד ניתן להעתיק ולשלב מפת חשיבה מאתר חיצוני שאינו חלק ממערכת מודל בתוך קורס בדף הראשי של הקורס בין הפעילויות השונות. כמובן ניתן לבצע את הפעולה במקומות שונים במערכת, אני ידגים כיצד ניתן לשלב את זה במשאב מסוג תוכן מעוצב. ראשית אני עובר לאתר בו ניתן לערוך ולייצר מפות חשיבה. קיימים מספר אתרים, אני ממליץ על האתר הזה, MindMeister. הכלי מאוד משוכלל ותומך בעברית. אני נרשמתי לאתר, הרשמה היא חופשית, בעזרת הכפתור sign up. כעת אני מתחבר כדי להיכנס לחשבון שלי, שם המשתמש והסיסמה, sign in להתחבר. התחברתי, שימו לב, זו מפת חשיבה שיצרתי, אני מקליק על מפת החשיבה, צמצם את המסך. זו מפת החשיבה. סמלים, צבעים, אייקונים, תמונות, קישורים. ניתן להדפיס, לייצא, פורמטים שונים, מסמך PDF, תמונה. לשנות את המאפיינים. לגרור ולהדביק מפה ושירות משוכלל לכל הדעות. כעת, לאחר שסיימתי לערוך את המפה, אני מעוניין לשבץ אותה במערכת מודל על ידי הכפתור הזה, share map, קליק. אני עובר לפאבליש. כעת לאמבד מפ. כעת אני מסמן את הקטע קוד, כפתור ימני קופי, העתקה. אני חוזר לקורס. בקורס אני עובר למצב הפעלת עריכה. כפי שאמרתי, ניתן לשבץ את המפה בכל מקום, בכל פעילות או בכל משאב. אני בוחר פסקה מעוצבת. זו הפסקה, קליק על הפסקה. עובר למצב קוד, כפתור ימני הדבק, פייסט, שימו לב, זה הקוד שהעתקתי מהאתר, סוגר, ושמור את השינויים. לסיום, כיבוי עריכה. שימו לב מה התקבל. המפה מופיעה בדף הראשי של הקורס. אתרים רבים מאפשרים לנו לבצע פעולת אמבד, כמו סרט של יוטיוב, או מצגת מתוך אתר השיתוף סקרייבד או סליידשר. כן? זו מפת החשיבה. זומין. כמובן אפשר להוסיף אותה בקבוצת דיון ולפתח דיון סביבה או לשבץ אותה בתוך פעילות וויקי וכן הלאה וכן הלאה, רעיונות אינספור. זו הייתה הפעילות שיבוץ מפת חשיבה בתוך מערכת וויקי מתוך האתר MindMeister. זה האתר. בברכה ובהצלחה לכולם.